צ'אנס! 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 זה הזקן. הוא לא זז. הוא לא זז כבר הרבה זמן. לא ראיתי אותו הולך מאז שהוא שבר את האגם. צ'אנס, הוא לא נושם. הוא מת. זהו, נגמר. בוא אחריי, נו בוא. אני הבאתי לו את ארוחת הבוקר שלו והוא פשוט היה ככה. כנראה התפגר במהלך הלילה. או לא, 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 לא לגעת לו בעין. היא לא ממצמצת, כמו הציפורים המתות שאני רואה לפעמים בגן. נכון. זה כי הוא... אני אתקשר למקום שהוא עבד בו, הם יטפלו בלוויה. כן. ואתה? מה אני אעשה איתך? תלבש חליפה ותגיע ללוויה. בסדר? יש לך חליפה, נכון? לא. הנה, הוא כבר לא יצטרך את זה. לך זה יתאים. קדימה להתלבש, צ'אנס. צ'אנס, מה אתה מתכוון לעשות? אני מתכוון להוריד מכנסיים. מה התוכניות שלך? אחר הצהריים אני אשקה את הרקפות, כי עכשיו השמש חזקה. לא הרקפות. תשים מכנסיים, נו. אני מתכוונת אם יש לך משפחה או מקום להיות בו. הייתי קטן כשהוא הביא אותי לכאן. השם שלך הוא צ'אנס, בסדר? כי נולדת במקרה. ידיים אחורה. אמא שלך היא מתה כשהולידה אותך. אישה יפהפייה, אבל השכל רקוב כמו שלך. היא לא ידעה לקרוא ולכתוב וגם אתה כמוה. לא תדע לקרוא ולכתוב. אתה לא תמיד תבין מה אחרים אומרים. צ'אנס, אתה היית פעם בלוויה. אז מעכשיו עליך להישאר פה. החיים שלך הם רק החדר שלך באחוזה והגינה. עליך רק לטפל בצמחים ולהיות כמו אחד העצים. שתקה. ידיים אחורה. אסור לך לצאת מפה. יופי. אם לא תמלא בריקנות אחר ההוראות שלי, ישלחו אותך למוסד מיוחד לאנשים כמוך. בכל העולם ישכח ממך צ'אנס. אתה תמות לבד. אתה כבר נראה יותר טוב. כמו בן אדם שמוכן ללכת ללוויה. בזמנך הפנוי אתה מוזמן לצפות בטלוויזיה. אני רוצה לראות טלוויזיה. צ'אנס, אבל רק עכשיו לא חשוב. בכל מקרה, כל מה שאתה יודע לעשות זה לראות טלוויזיה ולטפל בגינה. צ'אנס, אני מאוד מכבדת אותך, כן? אתה יודע את זה. כן. אבל אני לא יכולה לטפל בך, אתה מבין את זה? אני מבין. אתה צריך לחשוב טוב טוב מה אתה מתכוון לעשות, כן? אני מתכוון לראות טלוויזיה. מה יהיה איתך, צ'אנס? שלום, ותודה שהצטרפתם אלינו לערב הזה. כל מה שאתם צריכים לדעת. הבוקר נפגש הנשיא מקליין והצהיר מהבית הלבן. לא ברור איך נצא מהמשבר הזה. אבל דבר אחד אני יכול להבטיח לכם, אני לשירותכם ופועל אך ורק למענכם. ג'ק אשבי, פרשננו לענייני ממשל, מה דעתך על ההצהרה? הצהרה צינית וריקה מתוכן.
אני מזכיר לצופים שלנו, כן? את החשיפה שלנו כי סגן הנשיא ריצ'רדס אמר לבנו למכור את המניות שברשותו טרם נפילת הבורסה. אני מזכירה לצופים את תגובת סגן הנשיא. לא דובים ולא יער. אני מזכיר לצופים שעם זאת, סגן הנשיא עדיין מסרב לבוא ולהתראיין. תסתמי את הפה שלה! אף אחד לא ישמע עד פה! את עושה כדור בראש! אני מציע לך לא לעשות שום מעשה בזה. אוי לא! זה קפטן קומנדו! בסדר, כי קפטן קומנדס! הכדור במגרש שלך, מותק. Come on, Britney! Let's do some workouts! After you, let's go! Harry, please! After me! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, אדוני, 8, and 2, אדוני! 7, 8, and 1, 2, 1. סליחה על ההפרעה. אני כאן מטעם פרנקלין את ג'נקינס, משרד עורכי הדין המטפל בנכסיו של ג'ייקוב גרדנר, זיכרונו לברכה. אני תומאס פרנקלין. שלום תומאס פרנקלין, אני שאנס. מר שאנס, תרשה לי לשאול אותך בישירות. מה אתה עושה כאן? אני גר כאן. בכל המסמכים שברשותנו לא מוזכר שום שאנס שגר כאן. אני לא כתוב כאן? אני לא זוכר שראיתי אותך בלוויה אתמול, נכון? האם יש קשר בינך לבין המנוח? המנוח. לא נראה לי. מר שאנס, אנחנו זקוקים להוכחה כלשהי שאתה מתגורר כאן. אני כאן. וחוץ מלגור כאן, מה עוד אתה עושה? מנקה, מבשל? אני גנן. ואני רואה טלוויזיה. יש לך מסמך כלשהו שמציין שאתה גר כאן או עובד כאן? אני כאן. זה לא מספיק? אני הייתי רוצה להאמין לך, אבל פה רשומים כל מי שעבדו וקיבלו משכורת בנכס הזה במהלך השנים, ואתה לא מופיע בשום מקום. אני הגעתי לכאן עוד כשהייתי ילד קטן. עבדתי כאן עוד לפני שהזקן שבר את האגם ולא הצליח לצאת מהמיטה. כשהעצים עוד היו שתילים. עוד לפני שהייתה טלוויזיה. מר שאנס, יהיה לנו הרבה יותר פשוט אם תוכל להמציא לי מסמך כלשהו שמציין שזוהי כתובתך. תהיה התחלה, אתה יודע. פנקס צ'קים, ביטוח רפואי, רישיון נהיגה. אין לי. סתם מסמך כלשהו שכתוב בו השם שלך. השם שלי הוא שאנס כי נולדתי במקרה. שאנס מה? מה שם המשפחה שלך? מי היו ההורים שלך? איפה נולדת? בן כמה אתה? אדוני, אין לי ברירה אלא להודיע לך שהבית הזה נסגר. מה זה אומר? שאין לך שום אסמכתה משפטית להישאר כאן. אני נועל את הנכס ומפנה אותו ברכוש, עליך לעזוב. אני לא יכול לעזוב. מי יטפל בגינה? אנחנו נדאג להביא מי שיטפלו בגינה. אם יש משהו שאתה רוצה לקחת איתך, אתה מוזמן לארוז. עכשיו! מר שאנס, אם כבר ברכוש עסקינן, האם יש לך טענות או דרישות כלשהן כלפי העיזבון של המנוח? הגן במצב מצוין, מר תומאס. אין לי טענות. אם כן, האם תואיל בטובך לחתום על תצהיר? זה עניין פורמלי בלבד. אני לא יכול לחתום על זה. אתה לא יכול לחתום? אני לא יכול. האם אתה מתכוון שאתה מסרב לוותר על תביעותיך? אני פשוט מתכוון שאני לא יכול לחתום על זה. זה הכל. אני מבין. מר שאנס, לצערי עליך לעזוב את הנכס ללא דיחוי עד שיתבהר לי מעמדך המשפטי.
אני נועל את הדלתות. אם יש לך שאלות כלשהן, הנה כרטיס הביקור שלי. העוזרת תבוא בקרוב עם ארוחת צהריים? לא. היא לא עובדת כאן יותר. חבל. אני רעב. יום טוב, מר תומאס. הבית הזה נסגר. אין לי שום אסמכתה משפטית להישאר כאן. ידאגו להביא מי שיטפל בגינה. אין לי טענות. סליחה, את תוכלי להביא לי ארוחת צהריים? מה? חצוף? פתח את הכיס, פתח את הלב, פתח את הכיס, פתח את הלב. מה זה? אם יש לך שאלות, זה כרטיס הביקור שלי. איזה שאלות כבר יולי? במה אני צריך כרטיס ביקור? בשביל מה? פתח את הכיס. כל התכשיטים עכשיו. קח הכל. מהר, גם את הטבעת, מי שאני מתעצבן. זו טבעת הנישואים שלי ובעלי הולך למות, בבקשה! גם את הטבעת. אדוני, תעזור לי בבקשה! לא איפה כלום. תביא את המזוודה. זו מזוודה שלי. או שאתה ממש אמיץ או שאתה ממש טיפש. אדוני, דוקטור, הוא התעורר! לנוח, אדוני, לנוח. תכיר? אתה עוד חלש. זה דוקטור סטיבנסון. בסדר? הוא אחד הרופאים הטובים ביותר במדינה, כן? לצערי, למזלנו, אין שום חשש לזעזוע מוח. אבל אני מבקש להישאר כאן להמשך השגחה ומנוחה. אלא אם כן אתה מעדיף שאנחנו ניקח אותך לבית חולים. אני לא יודע מה לעשות. אני יכולה להתקשר למזכירה שלך, שלא תדאג? לא, אין לי מזכירה. לאשתך, שתדע מה מצב. לא, אני צריך... יש מישהו שתרצה שנטלפן אליו? אין לי אף אחד. אני מקווה שזה בסדר שהבאתי אותך לכאן. בגלל המצב של בעלי, הבית שלנו הפך לבית חולים פרטי. יש לנו כל מה שצריך. כל פעם כשמסתכלים עליך, פשוט תחייך ותהנהן. בבית חולים לא תזכה לטיפול כזה. אל תדאג, זה רק בשביל הכאב. כל עוד תישאר רגוע כשאחרים מסתכלים, הכל יהיה בסדר. אתה בסדר? כל עוד אתם מסתכלים עליי, אני רגוע. כל דבר שאתה עושה יכול להתפרש בעיני אחרים, כמו שהם היו מפרשים את עצמם אם הם היו עושים כמוך. הם לא יכולים לדעת עליך יותר ממה שאתה יודע עליהם. מישהו רוצה לשתות משהו אולי? לא, תודה. אני לא שותה בתפקיד. אלא אם כן, אף אחד לא שם לב. אני מחבב אותו. אני הולך לבדוק מה שלום בן. אני יכולה להציע לך וויסקי או קוניאק? אתה צריך להיות אסיר תודה, שאנס. תודה. העונג כולו שלי. החיים שלך היו יכולים להיות נוראים הרבה יותר. עוד לא הכרנו באופן רשמי. יש לך קורת גג, גינה לטפל בה, טלוויזיה לצפות בה. אני איברנד. ואתה גר באחוזה של ג'ייקוב גרדנר, כן? מטפל בגינה של ג'ייקוב גרדנר, ואתה הגנן של ג'ייקוב גרדנר. שאנס גרדנר. לחייך, מר שונסי גרדנר, כן?
אתה בן זונה עם המון מזל. ושלא תשכח את זה אף פעם. מר גרנר, תודה רבה שהצלת אותי. לא עשיתי כלום. אתה מצטנע. אני מרגישה הרבה מאוד אחריות על מה שקרה. אתה בטוח שאתה לא רוצה שנתקשר למישהו, נגיד לו איפה אתה? טוב. אז תרגיש בבית, אל תתבייש, תעשה כל מה שאתה רוצה. אני רוצה לראות טלוויזיה. בטח, בטח, זה יסיח את דעתך מהכאב. כן, כמובן. מר גרטנר, אני מקווה שאחרי שתנוח אז תסכים להצטרף אלינו לארוחת ערב ונשמח להכיר אותך. אבל עדיין לא אכלתי את ארוחת הצהריים. שלום, ותודה שחזרתם אלינו זה כל מה שאתם צריכים לדעת. איתנו שר האוצר פיטרס. שוק המניות בירידה חסרת תקדים. שיעור האבטלה הגבוה ביותר בכל הזמנים. אובדן אמון הציבור בממשלה. אין צורך להזכיר לי את כל הפרטים, אני מעורה בכל הפרטים. אני שר האוצר. ובכן, שר האוצר, לאור המצב, איך הציבור אמור לסמוך עליכם? אני מזכירה לצופים את סגן הנשיא והמניות. אני לא אתייחס לגופו של אדם, אני אתייחס לגופו של עניין. הנשיא ואני עוקבים בקפדנות אחר עניין המשבר. הנשיא ואני, כן, מתייעצים עם טובי הכלכלנים, ואני כשר אוצר עמל ימים כלילות ולילות כימים במטרה למנוע ירידה נוספת של המדדים הכלכליים. זה לנגד עיניי גם העצמאים, גם המשקיעים, גם השכירים וגם אזרחי אמריקה כולה. אני בהחלט מבין את הפקפוק של האדם בתקופה הזאת. אנשים מרגישים שנטשו אותם, אין להם מה לאכול, הם מאבדים את מקום עבודתם. אבל גם אם זה לא נראה ככה, יש מי ששומר ודואג לנו. הילדים שלו, הצאן שלו, פרחי הגן שלו. חשוב לזכור, לא משנה כמה רע זמננו בעולם הזה שאול, כמו שכתוב, עת לטעת ועת לעקור נטוע, רק הוא בחסדיו יכול להושיע. שונסי גרדנר, נעים מאוד לפגוש אותך. אני בנג'מין רן. נעים מאוד, מר רנד. אני אסיר תודה שנתתם לי להישאר כאן. האיזי שלי סיפרה לי איך הופעת והצלת אותה. חשוב לי לשאול איך אתה מרגיש. אני מרגיש בסדר גמור. אני אסיר תודה. אני מקווה שהתקרית הזאת לא מונעת ממך לטפל בעסקים. בכלל לא, מר רנד. אין לי עסקים לטפל בהם. הבית שלי נסגר הבוקר. נסגר. לא סיפרת לי את זה. מה זאת אומרת נסגר, מר גרדנר? נסגר. ודאגו להביא מי שיטפל בגינה. בגינה. איזו מין גינה, מר גרדנר? אתה יכול לפרט לנו? הגינה שלי. גינה שאפשר לעבוד בה בלי שמפריעים לך. לראות את העונות בעיניים שלך. לטפל בצמחים ששתלתי כשהייתי קטן. בטלוויזיה אף פעם לא ראיתי גינות כאלה. ראיתי יערות עצומים או עצים קמלים ועצובים, אבל גינה של ממש כמו הגינה שלי כזו לא ראיתי. מר גרדנר, אתה דיברת יפה מאוד, אה? אני מקווה שלא תתנגד אם אני אקרא לך שונסי, אה? מוזיקה. כן. שונסי בוא. מוזיקה. ספר לי ולאיבי על הגינה שלך. מה היה התפקיד שלך לפני שהיא נסגרה? גנן? זה מתאר באופן מושלם את התפקיד. באמת דימוי נהדר. תודה רבה גברת פרנק. ועבדת קשה? לא,
התרגלתי לקום מוקדם ולחכות שהכל יצמח. סבלנות. סבלנות זה דבר חשוב. הרי מה, זה יכול לקחת שנים עד שרואים איזה משהו צומח, כן. לקחת אדמה ולהפוך אותה לפוריה בעבודת כפיים. אני מתגעגע לעבוד בגינה. מה? גם לך פעם הייתה גינה, מרן? אפשר לומר. הגינה שלי הייתה מקום כל כך נפלא. הצמחים ששתלתי גדלו, וזהו. נגמר. מה, ואם לא תמצא גינה חדשה לטפל בה, יש לך איך לפרנס את המשפחה שלך? אין לי משפחה. לא יכול להיות. מה, בחור צעיר ונאה כמוך בלי משפחה? אתה אף פעם לא רצית משפחה אמיתית או כמה ילדים שלך? אף פעם לא חשבתי על זה. לא הרגשת לבד? הייתה לי את הגינה שלי. כל היום שקוע בעבודה, זה... הזכיר לי אותי בתחילת הדרך. היה לך מישהו לדבר איתו? לפעמים העוזרת הייתה מביאה לי את ארוחת הצהריים. ארוחת הצהריים, שבר. וכשזה נגמר, שונסי, מה אז עשית? הייתי צריך ללבוש חליפה ולהיות מוכן ללוויה. מה פתאום, בחור צעיר כמוך? אם כבר אני צריך לדבר ככה, לא אתה. די. איבי זה נכון, בחור צעיר מדבר ככה והכל בגלל המשבר. אתה יודע כמה טעויות אני עשיתי בתחילת הדרך ובסוף הכל יסתדר. יאללה, יש לך המון זמן בעולם הזה, שונסי. זמננו בעולם הזה שאול. טוב, זה ממש מגוחך לדבר ככה, כן? אתה צריך לחשוב על החיים, לא על המוות. איבי, אני לא רוצה שהוא יום אחד יתעורר בבוקר ויגלה שכל מה שהוא עשה זה לעבוד בגינה ולהפוך להיות אדם זקן וחולה. בן, די! איבי, אני אדם זקן וחולה ואת לא אוהבת שאני מדבר על זה, אבל זה נכון. אם כבר אני צריך לדבר ככה ולהיות מוכן ללוויה, לא הוא. מה שהוא צריך לעשות זה למצוא את הדרך שלו לעמוד על הרגליים. תדבר בגינה שהוא... בן, זה לא... אני כל כך מתנצלת אם פגענו בך. הכל בסדר. אין לי טענות. אני אסיר תודה שנתתם לי להישאר כאן. החיים שלך היו יכולים להיות נוראים הרבה יותר. אתה בן זונה עם המון מזל. אני זקוק לישירות, עכשיו שונסי. קוניאק. איבי, אני מחבב את הבחור הזה, שונסי, אני מחבב אותך. ואני בתור, נגיד מרכז ההשקעות, תודה, הייתי רוצה לעזור לטובי הגננים שיש לאמריקה להציע. כן? תחשוב על זה. אני אחשוב על זה. בן, אולי כדאי שתלך לנוח, בובי בא לבקר אותך מחר בבוקר. כן, הוא בא לראות אדם גוסס טבעי, אין לי כוח. הוא בא להתייעץ איתך כי הוא מעריך אותך. די, תדאג שהוא ינוח, בסדר? שונסי, אני רוצה שאתה תצטרף אליי לפגישה הזאת ותספר לבובי הכל על הגינה שלך. אין בעיה, מה רן? כל עוד אני יכול לענות. קרא לי בנג'י! טוב לראות אותך! בובי, יקירי. כמה נחמד מצדך להוציא מטוס פרטי לפגוש אדם גוסס. שטויות. אתה נראה נפלא. כן, תשקר לכתבים, לא לי. בוא, אני רוצה להכיר לך חבר יקר. שונסי גרדנר. הנשיא שלך. נעים מאוד אדוני הנשיא. גם לי, מר גרדנר. בוא, מה אתה אומר? יש לנו איך לשכנע את בנג'י לצאת קצת מהבית. המדינה שלך זקוקה לך. אבל אני לא זקוק לה, כבוד הנשיא. אני מוכן ללוויה. שטויות. לא, אני לא מתלונן, כן? אני כל החיים חיפשתי ביטחון ושלווה. מקום לשים את הראש, לנוח מכל העבודה הקשה של החיים האלה. ובקרוב זה סוף כל סוף. נו, פילוסוף. בנג'י, אתה איש עסקים פעיל ויקר. בואו נדבר על החיים עצמם. אין שום סיכוי שתנאם הערב באספת מרכז ההשקעות. הרופא שלי לא מאפשר לי. וגם הכאבים, בובי. אני הולך לעמוד שם ואין לי מושג מה אני עומד להגיד. בנג'י, זה יפה ככה לעשות. בוא ננתח את המצב ביחד. כן, בוא. מר גרדנר, אתה מוזמן לספר לבובי את מה שסיפרת לי על חוויית העצמאים בימים אלה. על מה? עולם העצמאים חוות אבטלה מאוד.
רק בזריזות אם אפשר, כי אני כבר צריך לצאת. אני אשמח אם תתמקד במדיניות האשראי שאני מנהיג וההשפעה שלה על שוק המניות. איך משקיעים יכולים לצאת מהתקופה הזאת במאזן חיובי? זו קריאה לא נכונה של המבט, כן? אנחנו לא צריכים לדבר במונחים של רווח והפסד, כי זה מה שמוביל לאינפלציה. צריך להסתכל במונחים של התייעלות. מר גרדנר, איך אתה רואה את הדברים? בטלוויזיה. עם העיניים. ומה אתה רואה בדיוק? אני רואה דמויות שונות. הן כל הזמן מתחלפות. אנשים מאבדים את מקום עבודתם. הכל משתנה בלחיצת כפתור. האינפלציה עולה, המניות קורסות. בערב יש את הערב הזה, שאומרים לי את כל מה שאני צריך לדעת. זורעים פחד בציבור. ואז יש את הסרטים המצוירים. אני אוהב את הסרטים המצוירים. וכשהכל מאיים, מה נשאר אם לא להתנחם בערב מול הסרטים המצוירים? מה נשאר לו לאדם הפשוט שהשקיע את כל נפשו בתעשייה האמריקאית? אבל איך האדם הפשוט יכול להגיד לי מה לעשות מול אינפלציה מפלצתית? אני לא מזלזל, כן? אבל איך אפשר להתכונן לשינויים כשאין לך מושג מה עומד לקרות? שונסי, תחשוב על הגינה שלך. איך אפשר להתכונן לשינויים בלתי צפויים? השינויים הם תמיד צפויים. זרעון הופך לשתיל, שהופך לעץ, שמצמיח עלים חדשים, ואז פרחים, ואז פירות. אבל עכשיו אנחנו בתקופה שכלום לא צומח. נכון, כי עכשיו חורף, כל עונה והשינוי שהיא מביאה. יש את האביב והקיץ, שהכל צומח וגדל. אבל יש גם את הסתיו והחורף. אבל אל תדאג אדוני הנשיא, מיד לאחר מכן יגיע שוב פעם האביב. מר גרדנר, זאת אחת התחזיות המעודדות ביותר ששמעתי כבר הרבה מאוד זמן. אנחנו תמיד חושבים שהתעלנו מעל הטבע, אבל הוא עדיין חלק מאיתנו. אסור להרגיש אבודים, הכל יציב כמו בטבע. כמה מטופש זה שבחיים אנחנו כל כך מפחדים מהחורף. ובטבע אנחנו מקבלים אותו בברכה ובהבנה. אם השורשים לא מנותקים אז הכל בסדר ולא צריך לדאוג. מר גרדנר, אתה ראית את הרעיון של שר האוצר בערב הזה? כן, אני לא הבנתי שום דבר חוץ מזה שהוא שר האוצר. אתה לא יודע כמה אתה צודק. אמרתי לך שלא היית צריך למנות אותו. הייתי צריך להקשיב לך. פיטר זה האידיוט הזה מקשקש כמו אידיוט באולפנים. הייתי צריך להטיל עליו עוצר רעיונות. כן, כמו על ריצ'ארדס. סגן הנשיא שמסרב להתראיין. מסרב? אני הסברתי לו טוב מאוד שעדיף שישמור על שקט, אחרת הוא לא יסיים אצלי את הקדנציה. אני עדיין מחפש מי שיחליף אותו בקדנציה הבאה. אבל הפעם תעשה לו בדיקת רקע. ברור. אני למדתי את הלקח. טוב, אני צריך לטוס, וזה אפילו לא דימוי. בנג'י, אני אראה אותך בקרוב. בוודאי. אני מקווה. אתה ואיב לא ביקרתם אותי הרבה זמן בוושינגטון. ומר גרדנר, אני אשמח אם גם אתה תקפוץ לבקר. אין בעיה אדוני הנשיא. מר גרדנר, אתה דיברת מאוד יפה. נו, מה אתה אומר עליו? בטלוויזיה הוא נראה הרבה יותר גבוה. הוא באמת נראה הרבה יותר גבוה. צמח פוליטי. אורח מול המצלמות. אתה בסדר? אתה רוצה לנוח? לא, אולי איזה כוסית קוניאק תעזור. לי קוניאק לא יעזור. בוא שב, שונסי. אתה יודע, הרבה אנשים מפחדים מהמוות. כי הם לא יודעים מה זה. אני חייתי הרבה. פחדתי ממנו הרבה.
המוות לא זר לך, נכון? אני ראיתי את הזקן כשהוא מת. העיניים שלו לא זזו. אני אמרתי לאם, אתה בטח חווית אובדן בגיל צעיר, ובגלל זה אתה מקבל את המוות כחלק מהחיים, אה? אתה משהו מיוחד, ג'ונסי. זמננו בעולם הזה שאול. עת לטעת ועת לעקור נטוע. משהו מיוחד. האביב הגיע וחלף, כמו גם הקיץ הגיע וחלף. לצערנו אנו בעיצומו של סתיו קשה בגן שלנו, שהוא הכלכלה האמריקאית, ולפנינו חורף בלתי נמנע. לפני שעה קלה אני ישבתי לשיחה עם נגיד מרכז ההשקעות, מר בנג'מין רן, ועם מר שונסי גרדנר. הם טוענים ששורשינו בגן חזקים ויציבים דיים על מנת להחיות את התעשייה ואת המשק כולו. מר גרדנר אפילו הוסיף ואמר שעלינו לעבור את החורף הקשה על מנת ליהנות מזריחת החמה של האביב. אחרי שחתכנו את כל הירקות, קרו הבטטות, הרצים, קרו הניצנים, תפוח האדמה, כל הנזק של שמן זית, קור של מלח, סכנות 200 מעלות, ויצא לנו. הלו? שלום, ג'ק אשבי, הערב הזה, האם העביר אותי למר שונסי גרדנר? כן. אני מאוד מתנצל על ההטרדה, לא הייתי עושה את זה אם לא הייתי מדבר לפני עם מר בנג'מין רנד. מה, רנד הוא אדם חולה מאוד. נכון מאוד. בכל מקרה, הייתי שמח, כן, עקב השיחה שלי הבנתי ממנו שבזכות יכולת החיזוי שלך וניסיונך יכול להיות שאתה תתמנה לאחד מהתפקידים הפנויים בוועד המנהל של החברה להשקעות? אתה מוכן להגיב אתה? לא עכשיו. אני פשוט רוצה לבדוק כמה פרטים לגביך, כן? לעדכן את הפרטים לגביך לפני עלייה לשידור. מה הקשר בין עיסוקיך לבין החברה להשקעות? אני חושב שאולי כדאי שתשאל את מר רנד את השאלות האלה. אבל הוא אדם חולה מאוד, כן? אז אני העזתי ברוב חוצפתי לשאול אותך. אני לא יודע מה לומר. סיבובית בזהירות לערבל את היבשים והרטובים לאט. צריכים לדעת, ועתה לנאום הנשיא, מר אשבי, האם הנאום במרכז ההשקעות מבשר על תקופה חדשה? תקופה חדשה באמון הציבור בממשל, זה אין ספק. הוא מדבר בפשטות ובישירות כך שכל אחד יוכל להבין אותו. אין ספק שזה בדיוק מה שהיינו צריכים. עד כמה לדעתך הייתה השפעה לביקורו של הנשיא אצל מר רנד לנאום? מר רנד תמיד היה אדם חד שחי את הכלכלה האמריקאית, אבל ההשקפה המנחמת והשפה הציורית ומלאת התקווה. אני מזכירה הנשיא בנאום השתמש במשל. אני מזכיר לצופים, כן, שמדובר בדם חדש וייחודי של מר שונסי גרדנר. איתו דיברתי לפני מספר דקות. אני מזכירה לצופים שמדובר באותו מר שונסי גרדנר, כן? שהזכיר הנשיא בנאום. אני מזכיר לצופים שבאותו מר שונסי גרדנר, כן, איתו דיברתי לפני מספר דקות. מר אשבי! מה תוכל לספר על אותו מר גרדנר? מר גרדנר.
הוא לא מכביר במילים, אך ברור הקשר הקרוב שלו עם מרן. ככל הנראה משקיע עם סיכויים סבירים להתמנות לאחד מהתפקידים הפנויים בוועד המנהל של החברה להשקעות, כן? או בקיצור, שם שצריך לזכור. איזה כיף להיות כאן הערב. נחזור להתמקד בנשימה יוגית מלאה שתעזור לנו להתרוקן ממחשבות. אני רוצה להזמין את כולכם לשבת איתי בישיבה מסוכלת על הרצפה כמובן. גב כף היד על הברכיים או הירכיים, אצבע נוגעת באגודל. אני מזמין אתכם לעצום עיניים ולהתמקד בתחושה בעין השלישית. ועכשיו תנשמו עמוק אל תוך הבטן. וכשאתם מלאים באוויר, שחררו הכל בנשיפה רכה. בואו שוב. שונסי, אני מפריעה לך? בכלל לא, גברת רן. זו נשימה יוגית מלאה, לרוקן את המחשבות. יפה. בן לא מפסיק לדבר על איך הנשיא התרשם ממך. ראית את הנאום? כן, הנשיא אמר את השם שלי בטלוויזיה. אנחנו חייבים לשתות משהו כדי לחגוג את זה. לא, תודה. מה שלום בן? הוא נח? כן, אתה צודק, עדיף שלא נשתה בלעדיו. אתה יודע, חבל שלא הכרת אותו לפני הוא היה גבר מאוד מרשים. פילוסוף. כן, יש לו את הצד הזה, אתה יודע? אני חושבת שאתה מאוד מוצא חן בעיניו. גם הוא מוצא חן בעיניי. הלו? הוא פה? כן? שונסי, זה מהערב הזה. שוב? אני מקווה שזה לא נמאס לך. מהרגע שהנשיא הזכיר את השם שלך, זה לא יגמר. הלו? מר גרדנר, שלום, אני המפיק מטעם הערב הזה. כל מה שאתם צריכים לדעת. אני מכיר את התוכנית, אני צופה בה. אני שמח לשמוע. אני מתנצל על ההתראה הקצרה, אנחנו היינו אמורים לראיין את שר האוצר, אבל הוא הביז לנו ברגע האחרון. סגן הנשיא לא מתראיין כבר תקופה, אנחנו רצינו לראיין את מר רן, אבל מצבו בריאותי לא מאפשר לו, אבל הוא הציע לנו לפנות אליך. ולמזלנו אתה מתארח אצלו בימים אלה. פשוט חשבנו שאחרי הנאום של הנשיא הציבור ירצה לראות אותך מופיע בטלוויזיה. אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. אתה לא תצטרך לעשות כלום. השידור הוא שידור חי, אז אתה כן תצטרך להיות במקום חצי שעה לפני. אלא אם כן יש לך תוכניות אחרות הערב? אין לי תוכניות אחרות. פנטסטי, אז אנחנו נתראה בקרוב, מר גרדנר, ביי! אני הולך להופיע בטלוויזיה. מה? שונסי, זה מדהים! אבל איך אני אהפוך להיות דמות בטלוויזיה? מה? לא נראה לי שאתה צריך לעשות כלום. אולי יעברו אותך קצת, אבל נראה לי זהו. איך יכניסו אותי לשם? תזמין לך מונית, נו, אל תדאג. אולי נתפור לך גם חליפה חדשה. לא, זו החליפה של מר גרדנר הזה, כן? הוא כבר לא צריך אותה. אתה מתגעגע אליו? אתה חושב עליו הרבה? מה אתה חושב שהוא היה אומר אם הוא היה יודע שאתה הולך להופיע בטלוויזיה? אני לא יודע. אתה חושב שהוא תיאר לעצמו שתהיה בטלוויזיה? נציג העצמאים. מה אני אגיד לך? מאז ששברתי את האגן, קשה לי לעמוד, קשה לי לשבת, וקשה לי להשתין. החיים שלי הצטמצמו בעיקר למיטה. לך אין לאן להצטמצם, אתה מבין? כי אף פעם לא היה לך כלום. ובחיים גם לא יהיה לך כלום. אתה לא תדע מה זה כסף.
אתה לא תדע מה זו משפחה. אתה לא תדע מה זה לענג אישה. אני קצת מקנא בך, אתה יודע. חיים פשוטים, נטולי דאגות, רק הגינה והטלוויזיה, והגינה. טוב, זה משהו בכל אופן. שאנס, אתה עושה עבודה טובה בגינה, אני קשוח איתך, אבל אתה גדלת להיות אדם טוב. אני גאה בך. פעם אחת הוא אמר לי שהוא גאה בי. גאה בי? זה היה חדש. וואו, שאנסי, זה בטח ממש קשה לחיות בלי חום ואהבה. אתה בטח לא מבין מילה ממה שאני אומר לך, אה? אתה יכול להמשיך לצפות בטלוויזיה. איב, יש לי שאלה. כן. איך זה לדעתך להיות בטלוויזיה? מה זאת אומרת? מי שנמצא בטלוויזיה משתנה? זה שינוי לתמיד? או רק למתי שהוא נמצא שם? עומדים להיות שני שאנסים שונים? אחד שנמצא בתוך הטלוויזיה ואחד שצופה בה? מה יהיה ההבדל בינינו? אתה יודע, אני אף פעם לא חשבתי על זה מהכיוון הזה. אני חושבת שאתה תישאר אותו דבר. אני מקווה, לפחות. יש בך משהו כל כך חסר מאמץ, אתה יודע? אתה לא עושה שום דבר כדי שאנשים יחבבו אותך. והנשיא חיבב אותך אחרי פעם אחת שהוא פגש אותך. אתה תהיה מדהים בטלוויזיה. מקסים בעיניי שאתה לא לוקח שום דבר כמובן מאליו. מר גרדנר, שלום, תודה שבאת. ערב טוב. ערב טוב. אפשר להציע לך משהו לשתות? לא קוניה. תודה. אולי יש לנו קפה, אולי. קפה? אף פעם לא שתיתי קפה. באמת. יש לך כוח רצון מברזל, מר גרדנר. קפה זה התמכרות מסוכנת. אנדרו! תביא לי קפה חזק! כמו שאני לא יודעת. מר גרדנר, שלום. שלום. טאצ'אפ! אנדרו, הקפה שלי, בבקשה. זה התחקיר. מר גרדנר, תודה, בבקשה, מהר. מר גרדנר, אתה כבר היית פעם בטלוויזיה, נכון? לא, אבל זו הפעם הראשונה שלי ואני צופה בה כל הזמן. אתה מתוק? זה באמת שינוי מרענן, אתה יודע? נמאס לי מהדיבות האלה. כמו פיטרס, אתה בטח יודע איך הוא. צמח פוליטי. בדיוק. אנדרו! מה עם הקפה? הפה מתייבש. תודה רבה. מר גרדנר, אני צפיתי בנאום של הנשיא, ואני בטוחה שיש לך הרבה... כן. אני בטוחה שיש לך הרבה מה לומר על המשבר. אז לפני ש... רק רגע! סליחה. אז אני לא אעצור אותך. אתה תדבר, ואני אשתוק. אני בטוחה שילך חלק. הקפה לא קיבלתי. אנחנו עולים לשידור. עוד 5, 4, 3. שלום, ותודה שהצטרפתם אלינו לערב הזה. כל מה שאתם צריכים לדעת. עד אתמול האורח שלנו היה אנונימי לחלוטין, אך פעל מאחורי הקלעים בסביבת הנשיא, וכולנו סקרנים לשמוע מה יש לו לומר על המשבר. מר שאנסי גרדנר, תודה רבה שאתה פה. תודה שהזמנתם אותי. ובכן מר גרדנר, מה תוכל לספר לנו על המשבר? מה אני יכול לספר עליו? עד כה מדיניות משרד האוצר הייתה מדיניות של אי התערבות ממשלתית, בזמן שעסקים רבים קרסו. כך לדעתך צריך לנהוג? מר גרדנר, אני לא יודע. אתה לא יודע? אתה רוצה לומר שאתה בעד התערבות ממשלתית? אני רוצה לומר שאני לא יודע. מר גרדנר, תסלח לי, זה נשמע שאתה מתחמק מלהביע עמדה מול עמדת הנשיא. אני לא מתחמק, אני כאן. אתה צודק, ואנחנו בהחלט מודים לך על כך,
כן, ובכל זאת היינו שמחים לשמוע מה עמדתך בנושא. באיזה נושא? אני מזכירה לצופים שהנשיא הזכיר אותך בנאום שלו. האם זה נכון שנפגשתם לפני כן בביתו של מר אנדר? שוחחנו, הוא אדם מאוד נחמד. ואתה מסכים עם עמדותיו, מר גרטנר. עם אילו מהם? למשל, הנשיא השווה את הכלכלה שלנו לגינה, והוא טען שאחרי הירידה באופן טבעי תבוא תקופה של פריחה ושגשוג. כשמגיע החורף, זה הזמן של החמניות לנבול. אבל בקיץ, זה הזמן של הרקפות לנוח. העלים נושרים בסתיו, ובאוויר הם צומחים שוב. יש עצים שמתים, אבל מתוכם צומח גזע חדש, חזק יותר. מר גרטנר, אתה מסכים עם הנשיא שאחרי החורף מגיע האביב? כן? בוודאי, אני מסכים עם הנשיא. אני מכיר את הגינה, עבדתי בה כל חיי. אם אתה עוקב אחר ההוראות וממלא אותן בדייקנות, הגן יפרח וישגשג, והכל יוכל לצמוח בו. מר גרטנר, זה מאוד מעודד לשמוע. לפי מר גרטנר, כל המשבר הזה, נכון? הוא בסך הכל עונה אחת, תקופה אחת, בתהליך צמיחת הגינה. חשוב לדאוג לגן ולטפח אותו כראוי. מי שרגיל לעבוד בגינה לא מתלונן על עבודה קשה מדי, או שצריך לחכות בסבלנות עד שיעבור החורף. בסופו של דבר הכל צומח. יש עצי פרי ועצי נוי, יש שיחים וגם פרחים. יש רקפות, שושנים, ורדים, חבצלות, חרציות, חמניות, גלדיולות, פעמוניות, נרקיסים, סחלבים וגרניום. מר גרטנר, אני רוצה לומר בנימה אישית שאתה הוא משאב הרוח הרענן שהמדינה הזאת הייתה זקוקה לו. נשמע שאתה מאוד אוהב את הגינה שלך. מאוד. תודה רבה שבאת. מר שון סי גרטנר, מומחה למשק האמריקאי ויועץ בכיר לנשיא. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד נשוב להמשך הכותרות לערב הזה. וירדנו משידור! מר גרטנר, אתה היית פשוט נפלא. אני כל כך מתנצלת על הביזיון ובתחקיר. לא הרגשתי שקרה משהו. אני בטוחה, היית כל כך משוחרר וטבעי, לא הרגשתי את הפעם הראשונה שלך בטלוויזיה. אנדרו! מי שהיה אחראי על התחקיר של מר גרטנר, תדאג שלא יעבוד פה יותר, כן? מר גרטנר, אני יכולה לסמוך עליך שזאת לא הפעם האחרונה שתבוא? אם סגן הנשיא שוב לא יגיע, אני אשמח להחליף אותו. הלוואי ואת כל המרואיינים היו כמוך. אנדרו! את המונית שלך, הייתה לך בחוץ מר גרטנר. תודה. אתה יודע, אני לא מסכים עם כל מה שאתה אומר. לא אמרתי כלום. אמרת, אני שמעתי את הנאום של הנשיא. אתה יודע, אנשים צריכים לעבוד קשה כדי להביא אוכל הביתה. מה, גם לך העוזרת לא הביאה ארוחת צהריים? מותק, לאנשים אמיתיים אין עוזרת שתביא להם ארוחת צהריים. אנשים אמיתיים צריכים לעבוד קשה בשביל לסגור את החודש. אבל אתה יודע מה? אתה לא מבין את זה כי אתה מדבר ממקום פריבילגי עם החליפה היפה שלך והדיבור היפה שלך. אתה מבין? אני מבין. לפחות האמיתי. כנס. מונית? מונית! לאן אתם? לבורשות. אנחנו כבר מאוד מאחורים לקונצרט. וזה באשמתך ואת יודעת את זה. הכבדת לי את החורפן, אז הוא מצאתי אותו. נכון, צודקת. אני השקעתי זמן ומאמץ להחביא לך את החורפן בכוונה. צודקת. אתה ציני איתי, תומאס פרנקלין. מה דיברנו, בפעם הבאה אני עוזבת. בבקשה, תעזבי. כל היום ביקורות ואיומים. פעם אחת תעזבי. אני רק מוריד אותם בדרך אם זה אותך. אני נשבעת שאני עוזבת אותך. הלילה אני עוזבת. בבקשה. הייתי צריכה להתחתן עם מרק טייטלבאום שהייתי יכולה. כן, אני רק אוריד אותו בדרך אם לא אכפת לכם. אני שומע. כנסו.
הרמן ומוריס לא יסלחו לנו על האיחור הזה. אז אני אגיד להרמן ומוריס שאני אכבדתי לך את החורפן ובגלל זה איחרנו. מוסכם עלייך? אני על הקשקש. תומאס פרנקלין, הקשקש. אל תתגרה בי. אני לא מתגרה, אני רק טוען שאם את היית מוצאת את החורפן שלך... וזה לא היה מוכן בזמן, כן? הוא ישב מול הטלוויזיה, ראה את הבלתי נסבלת הזאת, נו עם התוכנית הזאת. הערב הזה! כן, זה בגלל שהשון סיגרדנר הזה מוכר לי מאיפשהו, אני לא יודע מאיפה. החנפה שלו, אפילו הקול שלו. תומאס! הוא כאן איתנו במונית! הרמן ומוריס לא יאמינו. נעים מאוד בר תומאס. נעים מאוד. אבל אני בטוח שאנחנו נפגשנו איפשהו, נכון? אתה היית אצלי במשרד פעם אולי? לא. תשמע, אני לא מבינה כלום בכלכלה, כן? כן. ותומאס, הוא תמיד מנסה להסביר לי כן. והורג אותי משעמום. אבל אני יכולה לומר שאני הבנתי. הכלכלה היא כמו גינה. פעם פורחת ופעם נובלת. זה תלוי כמה משקיעים ומטפחים. אני אמרתי לך, לא היינו צריכים לוותר על הבית בוורמונט, נכון? וגם לא לטיול ההוא. כל כך אופייני לך. להילחץ מכל דבר שחורג מן השגרה. תאמין לי, אני לא יודעת למה התחתנתי. אבל אני אמרתי לך, יש אינפלציה! כל הערך של המניות שאני קניתי ירד בשליש! שלכת! שמעת על זה? שלכת בגינה. אני אמרתי. לא, את זה את מעולם לא אמרת. אמרתי שהכל יהיה בסדר ולא צריך לדאוג. תראה את מר גרדנר כאן. תראה כמה אופטימי. יש מה ללמוד ממנו. אתה יודע את מי הוא מזכיר לי? את מרק טייטלבאום. מרק טייטלבאום. אתה יודע, אני בטוח אבל שאנחנו הכרנו מר גרדנר. יכול להיות שיש לך קשר לג'ייקוב גרדנר? אני בדיוק מטפל בנכסיו מטעם... אוי נו באמת, אתה חושב שאכפת למר גרדנר מהנכסים שאתה מטפל בהם? הכל בסדר, אין לי טענות. ממש באמת? ככה גם קול נהדר. מאוד תרגיע, אתה יודע? כמו בטלוויזיה. הוא בטלוויזיה! מר גרדנר, הגענו. תסלח לי מר גרדנר, אם תוכל לחתום לי. לא! הוא לא יכול לחתום! כל כך אופייני לך. תומאס, תמיד לבטל אותי, תמיד להתנגד אליי. כן? אתה יודע שאם היית פחות מרובע, אתה מתחיל לשים לב לעונות השנה, נכון? היה נשאר משהו מהחסכונות שלנו, אדון. תלמד לטפל בגינה שלך, מרק טייטלבאום, תדע לטפל בגינה שלו נהדר. בכל המובנים. לא כמוך. את יודעת למה שון סיגרדנר מטפל בגינה שלו כל כך טוב? כי הוא גנן מפגר! שלא עשה כלום כל החיים שלו חוץ מלראות טלוויזיה ולטפל בגינה! מר גרדנר, אני מתנצל. תעופו לי מהמונית! עכשיו תעופו לי מהמונית! זה החוצה! תעופו לי מהמונית! אני כל כך מתנצלת. תקשיבי, אני מכיר אותו, הוא מפגר! לא, גם אני לא מסכים עם הדעות שלו, אדוני, אבל יש צורה לדבר, ואתה תגיד תודה שאני לא סומר לך את השיניים, בעלי מדבר רק מקנאה. אבל לא, אתה גנן? נכון. הנה! הגנן של האומה כולה! ביטויות שכמוך! אני כל כך מתביישת. תקשיב, אין לך מה להתבייש. אני לא רוצה לשמוע אותך. אבל הפעם באמת הגזמת, אדוני. הרמן ומוריס לא יסלחו לנו על האיחור הזה. שונסי, זה היה רעיון מצוין. איך שאתה דיברת, והמונחים שאתה השתמשת בהם. רעיון פנטסטי, יוצא מן הכלל. אתה יודע, גם אני לפעמים מרגיש קצת כמו סחלב. אתה אולי פעמונית, כן? סחלב. ואתה החמניה של מדינת... אין צורך, דוקטור. אולי כמה דקות ביחידות. עם מר גרדנר. כן. שונסי, יש הערב קבלת פנים חשובה מאוד. בבורג'ול? לא,
לא, בבניין האומות המאוחדות. היית שם פעם? לא. כפי שאתה ודאי יודע, איבי שלי היא ראש ועדת האירוח. לא ידעתי את זה. תפקיד חשוב מאוד, שנסי. ועקב המצב הרפואי שלי שלא מאפשר לי ללוות אותה, הייתי שמח לבקש ממך לעשות את זה במקומי. אני אשמח להתלוות לאיב בן. אתה יודע, שנסי. תדאג לאיבי, מגיע לאדם כמוך. עץ איתן, חזק ומלבלב. מגיע למשפחה אמיתית. גם לך. אני לא יודע מה זו משפחה. אנחנו 3 שלא יודעים. אבל בשבילך זה עדיין לא מאוחר, אני אלך להגיד לי שאתה תלווה אותה עם שורסי. הוא מאוד תשמח. שונסי, אני עץ זקן, שורשים עייפים. אי אפשר לצמוח עם השורשים עייפים. צודק. אתה יודע, אתה עודדת אותו. עד אתמול הוא לא היה שלם עם הרעיון, אבל אתה נתת לו את הכוחות. הוא כבר סובל יותר מדי. גם לי זה לא קל. אבל אתה צודק. הכי חשוב זה לחיים. ולהנהן. כן, גם זה חשוב. ואני שואל, אם כבר להביא את מרשל סיגרטי לאולפן, למה לא לשאול אותו את השאלות הקשות והנוקבות, ועל סמך אילו נתונים הוא חוזה את המשק? אני מזכירה לצופים שאני המנחה ואתה כתב זוטר. אני מזכיר לצופים שאני בעל תואר שני בממשל, ואני קורא את כל הפרשנויות בכל העיתונים, ואני מגבש דעות מנומקות ומביא חשיפות מנומקות, בזמן שאת לא עושה כלום חוץ מלחייך עם הפרצוף שלך למצלמה, כן, הפרצוף היפה הזה, ולא לעשות כלום חוץ מלצעוק על מפיקים שיכינו לך קפה. אני מזכירה לצופים שאם יש לך בעיה עם הפרצוף היפה שלי, אני מזכיר לצופים שמאז מסיבת חג המולד את מתעלמת ממני במסדרונות ואת לא עונה לי להודעות. אז רק שתדעי שזה מאוד ילדותי וזה אידיוטי וזה ממש פוגע בי, כי אני חשבתי שיכול להיות בינינו משהו אמיתי. גם אני רוצה להזכיר לצופים שאנחנו בשידור חי. שיגור הבזק שלנו מתחיל עכשיו. תן לי שם של חיה ממשפחת הגמלאים שאינה גמל. למה? למה? נכון. אם אני רוצה לסדר את השיער לשני הצדדים, אני צריך לסדר אותו בשביל, נכון. שם הפיזיקאי הגרמני שחישב את פיזור הגלים האלקטרומגנטיים הוא גוסטב מי, נכון. שליטי תוניס ואלג'יריה מטעם האימפריה העות'מאנית זכו לתואר די, נכון. מה פירוש הביטוי הצרפתי je ne sais pas? אני לא יודע, נכון. מה היו מילותיו האחרונות של וינסטון צ'רצ'יל? נמאס לי, נכון. נגמר לנו הזמן. ברכותיי, אתה הזוכה הגדול של הערב. ובערבה הצליחה והיבשה, שבמשך מאות שנים לא קרה בה שום דבר, קורא לפתע פלא של ממש, ניצן ראשון של צמח ירוק. לא הייתם מצפים, נכון? מהניצן הקטן הזה אנו למדים שבנר המדבר אט אט יצמח לו קר דשא רענן, ואחריו עצים ירוקי ילין.
שונצי, אני יכולה להיכנס? כן, איב. אני ראיתי את הרעיון, הוא היה מדהים. נו, איך היה בטלוויזיה? איפרו אותי, ואז עניתי על שאלות ששאלו אותי. זה גורם לזה להישמע ממש קל. נו, הטלוויזיה שינתה אותך? לא נראה לי, אני מרגיש אותו הדבר. אתה יודע שכל הזמן הזה שהסתכלתי עליך בטלוויזיה, רק חשבתי איך הקסם האישי שלך עובר מסך. שום דבר לא הולך לאיבוד. אל תברח ממני. לאן אני יכול לברוח? אתה ממש מאופק, אה? אני אף פעם לא הייתי טובה בלהסתיר את הרגשות שלי. ממש לא עושה כלום. יש צמחים שלא צריכים לעשות כלום בשביל לפרוח. לא שישקו אותם, או דשא מיוחד. הם רק צריכים את הזמן שלהם. הם רק צריכים קצת זמן בשביל לפרוח. אני רוצה לפרוח. תודה שאתה גורם לי לחכות עד ש... בכלל תודה לכל שאתה פה ואתה שמח ככה, בן. תודה שאתה בא איתי הערב. זאת תהיה קבלת פנים רגילה לגמרי, בסדר? אנחנו נבוא, נשתה משהו, נגיד שלום ונחזור הביתה עד מבזק סיכום החדשות שלהם. מר גרנר? מר גרנר! ג'ק אשבי, הערב הזה. כבוד גדול לפגוש אותך. נעים מאוד, מר אשבי. ברשותך אשמח לשאול אותך כמה שאלות? בבקשה. תודה רבה. הייתי שמח לדעת על סמך אילו נתונים אתה חוזה את המשק, כן? ודאי קראת את תחזית נזקי האינפלציה של הניו יורק טיימס. לא קראתי. סלח לי? לא קראתי. למר גרנר יש הרבה מאוד על הכתפיים, במיוחד לאור מצבו הרפואי של מרן, הוא מתעדכן ישירות מפי הנשיא. כן, כן, ברור לי הקשר הקרוב שלו עם הנשיא, אבל מה עם הוול סטריט ג'ורנל, כן? אקונומיק ריוויו, פורבס? אילו עיתונים אתה כן קורא? אני לא קורא עיתונים. אני מעדיף לראות טלוויזיה. אתה אומר שאתה מעדיף לראות את השורה התחתונה בעיניים כדי להבין את הלך הרוח של הדברים. אני פשוט מעדיף לראות טלוויזיה. הבנתי. מר גרדנר, אני רוצה להודות לך על אחת ההצהרות הכנות והאמיתיות ביותר שהשמיע איש ציבור זה שנים. אף אחד לא מספיק אמיץ כדי להודות שלא קוראים עיתונים יותר. תודה רבה. אוי לא, אתה המזכיר הכללי איש בלתי נסבל. או גברת רנד! גברת רנד! תענוג לפגוש אותך שוב. מה שלום בנג'מין? הוא בבית, נח, למזלי, מר שון סיגרנר, איש סודו של בן, שומר עליי הערב. מר גרדנר, תענוג לפגוש אותך. אני ראיתי את הרעיון שלך בטלוויזיה ומאוד התרשמתי. נעים מאוד. מר גרדנר, תרשה לי לשאול אותך ביחידות. אני שמעתי שמר רנד לקח אותך תחת חסותו והוא מטפח אותך והוא מתכנן להמליץ לנשיא להיפטר מפיטרס לכבודך. באמת? כן, או שאתה תיקח את מקומו כנגיד מרכז ההשקעות אחרי שהוא, אתה יודע. אני לא יודע על מה אתה מדבר. גם אני לא יודעת על מה אתה מדבר. גברת רנד, אדוני השגריר, תרשו לי להציג בפניכם את ולדימיר סקרפינוב,
השגריר מברית המועצות. אנחנו הכרנו כבר בוושינגטון. בן מוסרדש. גברת רב, לעונג לפגוש אותך שוב. ואתה מרשלונסקי גרטנר, אני צפיתי בפילוסופיה הארצית שלך בערב הזה. כשאתה רואה כסף, זה משהו. אני לא יודע מה זה כסף. אף אחד לא יודע מה זה כסף. אבל אתה לא מכחיש, זה היופי. רגע, כן. תרשה לי, מר גרטנר, תרשה לי לפנק אותך בכוסית קוניאק משובח. אני לא רוצה קוניאק ואני לא רוצה שתפנק אותך. ברשותך, מר גרטנר, גם אני סיימתי עם קוניאק. צרפתים שותים כמו שהם נלחמים. תן לי לדאוג לך. גברת רענד, תצטרפי לנו לכוסית. אני אשמח מאוד. מר גרטנר, תרשה לי להגיד שזה היה ממש תענוג לפגוש אותך. וגברת רן, אני מפקד, אדוני השגריר, נזדנוביה! בארץ שלי יש שם לאנשים כמו זה, מודח. אני הולכת להגיד שלום לשגריר מוונצואלה. אתם מסתדרים, נכון? מר גרטנר. עכשיו ברצינות. אני לא רציתי להרחיב בנוכחות גברת כדי לא לגרום לצער. מה שלום בנג'מין? יש מה לעשות. אני דואג לו. הרופא אמר שהוא סובל יותר מדי. הכי חשוב זה לחייך. כך הנחתי. מודה לך על הכנות. מר גרטנר, אתה יודע, בין המצב של המדינה שלך למצב של בנג'מין, יכול להיות שיקראו לך להחליף מישהו בכיר בממשל שלך. התקשרו וביקשו מבן להחליף את סגן הנשיא, אבל בגלל שהוא נח, אז הציעו לי. מר גרטנר, אני מודה לך על הישירות. לחיי הזדמנות. מר גרטנר, אתה לא מרבה לדבר על עניינים מדיניים, אבל אנחנו הדיפלומטים ואתם אנשי עסקים, אנחנו לא כל כך רחוקים זה מזה. הכיסאות שלנו דווקא קרובים. נכון, וצמודים. ואף אחד לא רוצה ליפול מכיסא שלו, נכון? אם מישהו אחד נופל, השני טרח על הרצפה הקרה. ואף אחד לא רוצה ליפול מכיסא שלו, נכון? נכון, לא ליפול. לא ליפול. לא, ליפול. מר גרטנר, אתה מכיר את משלי קרילוב? אני שואל את זה כי יש בך משהו מרוחו של קרילוב. יש בי רוח כזה? משל הגינה שלך, הוא מהדהד את משל היער שלו, כן ליסה, ואתה מבין רוסי? אני יודע לזהות אדם משכיל כשאני פוגש אחד. אתם מסתדרים? אני בדיוק פטפטנו על משלים רוסים. כן, לא שזה מפתיע, הוא גם קורא אותה בשפת מקור. קורא רוסי. כן, גדולי המוחות הושפעו מיצירותיהם של פושקין וטולסטוי. אני חייב לקרוא לשגריר גרמניה, הברון פון ברוקבורג, הוא ימות עליך. פון ברוקבורג! פון ברוקבורג! תענוג לפגוש אותך! תגיד, ist die Droge der Veranstaltung? אתה מדבר גרמנית? שטנטום. וונדרבר! אני אקרא לקונסול הצרפתי! יודלה! מיסיה גרטנר, איזה ערב נחמד לפגוש אותך, זה נקניק, אני מתרגל נורא. כמו סבבה? סבביה? היה? ז'נו ספה. הוא קורא את זה צרפתי! נראה שביפן הוא גם חייב להכיר אותך, סיידסן! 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 סנסי קאטנה! אוריגטו! אריגטו! אוריגטו! אוריגטו! כאן ג'ק אשבי והלילה הזה, כל מה שאתם... כן. בשעה זו הסתיימה קבלת הפנים השנתית בבניין האומות המאוחדות.
בה הופיע לראשונה באירוע ציבורי מר שונסי גרדנר שהפתיע את הנוכחים בשליטתו בשפה הרוסית, הגרמנית, הצרפתית, ההודית, ההונגרית והטורקית. שונסי, לא בא לי לישון? סי. מר גרדנר הופיע בערב לצד מארחת קבלת הפנים הגברת איברן. אתה יודע אבל מה כן בא לי? לראות את מבזק החדשות של הלילה? נוראי, מר שונסי גרדנר. השניים נראו צמודים לאורך הערב, הגיוני לאור העובדה כי מר גרדנר הוא בן טיפוחיו של בעלה, בנג'מין רן, שנעדר מהאירוע עקב מצבו הרפואי. אני נוראי. אתה בכלל רוצה אותי? למה שתרצה אותי? למה שתרצה אותי? אני בוגדת ואני שיכורה ואני נוראית. אתה מרגיש עליי בכלל משהו? אני לא יודע מה אתה זה... כן יודע! אתה כן יודע שכשאתה מסתכל עליי זה משפיע עליי, שונסי! המבט שלך, הוא עוטף אותי, הוא מחבק אותי. אבל אתה לא רוצה אותי. אני רוצה להסתכל עלייך. מה? מה להסתכל עליי? כן. מה, אתה לא רוצה שאני אדע בך? שונא שאני אדע. אני אוהב להסתכל... מה זה אומר, שונסי? מה? זה אומר למה אתה מתכוון? אני לא יודע מה לעשות כשנוגעים בי. אני אוהב לצפות. מה? כאילו אתה רוצה שאני קודם בעצמי ואז? אני רוצה להסתכל. טוב. כל אחד מה שעושה לו את זה. שונסי, מה זה היה? בחיים שלי לא הרגשתי ככה. כשאני איתך אין לי דאגות. אין לי טענות. דוקטור סטיבנסון. גילי שלי. אל תתעשי עליי. אבל הפעם הלכתי לנוח קצת יותר מהרגיל.
קראי לזה נצח. ביקשתי מסטיבנסון שיעזור לי לעקור את העץ הקמל והעצוב. איבי שלי, אל תתאבלי עליי. אני מבקש ממך לא לנבול עם אותי. אני מבקש ממך להמשיך לצמוח, לפרוח, ללבלב. ואתה שונסי יקר, כמו שאמרת יפה, זמננו בעולם הזה שאול. טפל באיבי שלי. אם היא ממשיכה הלאה, אז רק עם הראוי ביותר. שונסי גרדנר, אני מחשיב את עצמי בן זונה גדול עם המון מזל שזכיתי להיות פרק בביוגרפיה שלך. אני לא יודע מה לומר. אתה לא זז. תודה שהכנסת אותי לבית שלך, שסגרו את הבית שלי, ושהקשבת לי, שדיברתי על הגינה שלי. אני חייב את החיים שלי לשני אנשים, למר גרדנר הזקן ולך. אני באמת משתתף בצערך. מר גרדנר, מילה, אם אפשר. כן אדוני הנשיא. אני מתנצל על התזמון, יש לי עניין דחוף לדבר איתך עליו. אני ביקשתי משירותי הביון החשאי להביא לידיי מידע אודותיך. אני רציתי להכיר אותך יותר טוב, מר גרדנר. מר גרדנר, כולנו נולדים להורים מסוימים, גדלים במקומות מסוימים, קושרים קשרים מסוימים עם אנשים מסוימים. לכן אני הייתי מופתע שלא הצלחנו למצוא את המידע הבסיסי הזה אודותיך. כל מה שמצאנו זה את הרעיון שלי שבו הזכרתי אותך, את הרעיון שלך בתוכנית הערב הזה. רציתי לשאול את בנג'י מה הוא יודע עליך, אבל לצערנו המנוח אינו זמין עכשיו. כי הוא מת. נכון. אבל אז הופעת באום. אנחנו הצמדנו עליך מעקב, אתה פטפטת עם שגריר ברית המועצות. הייתה לנו שיחה נעימה. ברוסית, מר גרדנר. אנחנו הקשבנו לכל מילה, ואתה נזהרת, אתה לא אמרת כמעט כלום. אבל היום בבוקר חיכתה לך חבילה מהשגריר. אנחנו החרמנו אותה כמובן, אם לא אכפת לך. זה היה ספר משלי קרילוב, עם הקדשה אישית, בכתב יד, ברוסית, מר גרדנר. אתה יכול כמובן להבין למה העניין הזה הטריד אותי. אבל אז גילינו שנוספת לרשימת המעקב של הקג"ב. זה אומר שגם הם לא יודעים עליך שום דבר. גם אני לא יודע שום דבר על הקג"ב. יש לך תכונות מיוחדות, מר גרדנר. אנשים אוהבים להקשיב לך. אתה ישיר, כנה, עובר מסך, נואם בחסד עליון. ומעל הכל, אין לך עבר. תודה רבה. אנחנו יכולים להשתמש בזה. כל מי שפוגש אותך רואה רק מה שהוא רוצה לראות. כל מה שאתה צריך זה רק להיות שם. אנחנו יכולים להשתמש בזה לטובתנו. להשתמש בזה? אתה נותן לציבור בדיוק את מה שהוא צריך בימים אלו. תקווה, ביטחון, נוכחות. כל הדברים האלה. אתה האדם המושלם לתקן את הנזק התדמיתי של הממשל אחרי הנזק שריצ'רד עשה. מה הוא עשה? בדיוק! זה מה שאמריקה כולה שואלת. מה הוא כבר עשה בשבילנו? אתה עשית למען המדינה שלך ביומיים יותר ממה שהוא החריב בקדנציה שלמה.
ריצ'רד הוא נטל אלקטורלי. טפיל בגינה. בטפילים אני מבין, אני גנן. בדיוק! טפילים אינם זרים לנו, הם חלק מהטבע של הפוליטיקה. אבל אתה, מה אתה? אני גנן! בדיוק! אז מה אתה אומר, סגן הנשיא גרדנר? סגן הנשיא? סגן הנשיא גרדנר! אדוני הנשיא. לא, קרא לי בובי. בובי? אני לא סגן הנשיא, אני גנן. שונסי. אל תדאג, המסלול ייבנה בהדרגה. קודם כל, ממלא מקום, נגיד מרכז ההשקעות. אחר כך שר האוצר. ובבחירות הבאות, הסגן שלי. ואז, בתום הקדנציה שלי, יגיע תורך להיות הגנן. אתה התקווה היחידה של העם הזה, שונסי. אני כבר יכול לראות את זה. אחריות, מנהיגות, יושרה, אלו התכונות הנדרשות מנשיא. לכן אני גאה להציג את התמיכה שלי בסגן שלי, שונסי גרדנר, בבחירות לנשיאות ארצות הברית. אמריקה התעוררי, החורף כבר עבר, עכשיו הזמן לנטוע ולבנות את המחר. מי האיש המתאים לעסוק במלאכה? שונסי גרדנר, הקומה בצמיחה. מה אתה חושב שאני עושה בזמני הפנוי? הקרמלין מאחל בהצלחה למר שונסי גרדנר. בזכותו יושבים אמריקאים ורוסים סביב אותו שולחן. קקוי מוז'יק! אמריקה אביב כבר כאן, הציפורים שרות, עכשיו הזמן סוף כל סוף לקטוף את הפירות. מי האיש אותם יגיש לך וגם לך? שונסי גרדנר, הקומה בצמיחה. ברוכים הבאים לסיקור המרוץ הנשיאות של הערב הזה. כל מה שאתם צריכים לדעת! אנחנו אחרי העימות הנשיאותי השלישי והאחרון, ושוב סגן הנשיא גרדנר נוקט בשיטת השתיקה הרועמת. סקרי דעת הקהל שוברים שיאים. אמריקה כולה יודעת כבר מי הנשיא הבא שלו, וזה עוד לפני שנפתחו הקלפיות. לעצור הכל! לעצור הכל! אדוני, אנחנו נתפרץ לשידור חי. שמי תומאס פרנקלין ואני מכיר אותו! לא קוראים לו שונסי, קוראים לו שונס! כי הוא נולד במקרה! והוא לא גרדנר, הוא גנן אמיתי, זה לא דימוי! לא! זה הפרצוף של אמריקה הישנה, שלא מוכנה להתקדם אל עבר עתיד טוב יותר. לא, תקשיבו לי, אני יודע מה אני אומר! הוא מפגר, הוא לא רשום בשום מקום! אמריקה התעוררי, המלך הוא עירום! תשמעי את האידיוט הזה מהשידור שלי! אמריקה, כולם כל כך יפה, ולכן לפעול בשורש צינור מגרפה. קרני חמה, תפסיק! מה אתה אומר שונסי? ביי, זה דבר מפגר! למי? שונסי גרדנר, הוא הנציג שלך.